שלום רב, ברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפתיחת קורס חדש בשלב הראשון, לקראת שנת הלימודים הקרובה הבאה עלינו, שנת 2012, ושלב שני, יבוא של תכנים מקורס קודם שנלמד השנה לתוך הקורס החדש של השנה הבאה. שימו לב, אני מתחיל מהשלב הראשון, פתיחת קורס. אני מזין את שם הקורס, השם המלא, הארוך של הקורס, וגם את השם המקוצר. אפשר להזין פרטים נוספים, להגדיר הגדרות נוספות. אינני נוגע בדבר. שמור שינויים. השם קיים, בוא ניתן הדגמה, נדר, מקום 101, 20, 12, שמור שינויים, נוצר קורס, המרצה שזה אני, מיד מופיע כמרצה הקורס, אני עובר לקורס עצמו, שימו לב, בזה הסתיים השלב הראשון. כעת יש לנו קורס ריק, נקי ומוכן לתחינת שלת הלימודים הבאה. בשלב הזה אנחנו בוחרים ביבוא, שימו לב, פה בצד ימין, וקיימות שתי אפשרויות. אני אבחר בראשונה, פה תוצג לי רשימת הקורסים בהם לימדתי השנה ושנה שעברה. אני יכול לבחור מתוך הקורסים איזה קורס שממנו אני רוצה לייבא את התכנים. אני בוחר את הקורס הזה, אשתמש בקורס זה. מוצגים לי כל התכנים של הקורס, אני בוחר בכולם, המשך. שוב מסך אישור, המשך. מתחיל היבוא, המשך. ממשיך היבוא, המשך. שימו לב, חזרתי לקורס. כעת מופיעים בקורס כל התכנים של הקורס המקורי בו לימדתי בשנה הנוכחית או השנה הקודמת. הקורס כעת מוכן לעבודה לקראת שנת הלימודים 2012. בברכה ובהצלחה לכולם.